שלום וברכה. מי מאיתנו לא רוצה שיש שקט ורוגע בבית? מי לא רוצה שתהיה שמחה בבית? כמה אנחנו משתדלים, רצים, מתאמצים. כל זה למה? כדי שכולם יהיו מאושרים ושמחים. ישנו אויב, אחד מהאויבים המרכזיים, שמונע מאיתנו להגיע אל המטרה הזאת. האויב הזה הורס כל חלקה טובה, ואם לא נדע איך להתגבר ולהתמודד איתו, הוא ימשיך לצערנו להרוס ולחלחל בתוך יחסים וקשרים ובכל מקום שרק אפשר, בכדי למוטט כל דבר טוב שקיים בין אדם לחברו. אני מדבר על נושא של הכעס. הכעס הזה שנכנסים אליו ולא יודעים איך יוצאים ממנו. הכעס שהפליגו רבותינו כל כך בדבר החומרה שלו, אם זה בגמרא, אם זה בזוהר הקדוש, אם זה בדברי רבותינו, אם זה בדברי בעלי המוסר, ולא חסר מקורות. וכולנו מכירים אותם בעל פה, יחד עם זאת, בזמן ניסיון מרגישים שיש קושי וזה פשוט משתלט עליהם. אז מה עושים? אני רוצה שנעמוד על שני יסודות שבעזרתם, בעזרת השם, נוכל להפחית בצורה משמעותית את הכעס ממילא להכניס יותר שמחה ואושר לחיינו. אז איך עושים את זה? אומר המדרש, בשלושה מקומות משה רבנו כעס, ובשלושה מקומות נעלמה ממנו הלכה. משה רבנו, לפי רום מדרגתו, ששום בן אנוש לא הגיע אליה, אומרים לנו רבותינו שהוא כעס. ואף על פי שזה הכעס מוצדק, כמו במקרה שלנו שהוא קצף על פקודי החיל, ועשה את זה בצורה מבוקרת מתוך מקום שהייתה לו מטרה, עם כל זה, רואים לפי העונש שהוא קיבל, שהוא כעס בתאה בזה שהוא כעס. יוצא מזה ששום כעס בעולם, הוא לא מוצדק, ומי אומר את זה? לא פחות ולא יותר הרמב״ם. הרמב״ם אומר שאין שום סיבה מוצדקת, ואדם מתרחק עם כל כעס, גם שנראה לו שהכי מוצדק שבעולם, לא יכעס בשום פנים ואופן. מה קורה כשאדם מרגיש שיש כעס מסוים מוצדק? הוא פתח פתח ליצר הרע. אז לכעוס עליו מוצדק, ולכעוס עליה מוצדק, ולכעוס עליהם מוצדק, והוא ימצא את הטוענות שבאמת זה נכון מה שהוא עשה, וימצא לו כל מיני פתחים שהכל בסדר ואין מה שהוא רע במה שהוא עשה. אבל האמת היא שאין שום כעס שהוא מוצדק, ולכן אל לנו לפתוח פתח. טוב, אז מה עושים? מה עושים במקומות שזה נצרך? דוגמה, חינוך ילדים. אם אני לא לפעמים יראה לעד שאני כועס, הוא לא יודע שאני כועס עליו, אז איך הוא יודע שדברים שהוא עושה חמורים? מה עושים במקרה הזה? גם לזה הרמב״ם נותן פתרון. אומר הרמב״ם, כל מי שנצרך לכעס, כמו פרנס על הציבור למשל, אז הוא יראה את עצמו כועס, מה שנקרא כעס הפנים. כעס הפנים זה אומר שכלפי חוץ זה נראה כמו כעס לכל דבר ועניין, אבל כלפי פנים אני במצב של שליטה. כלומר, המדד הוא האם הכעס שולט עליי או שאני שולט על הכעס. לא אותו דבר, ככה אמרו לי. לא אותו דבר? תן לכם דוגמה פשוטה. תגיד, הילד עשה עכשיו משהו ואני מרגיש שנצרך פה להטיל פה סוג של אימה כדי שהילד יבין שאני לא מרוצה ואסור שזה יקרה. תשאיר, אם אני לא אכעס עליו, אז איך הוא יבין את החומה? הוא יחזור למה שהוא עשה. משה, אתה יכול לבוא רגע לפה? אני שמעתי מה שהיום, אני ארצה לדבר איתך, אבל תדע לך שהדבר הזה מבחינתי הוא חמור, ולא נתקלתי בהתנהגות כזאת מצדך, ואני מאוד מתפלא עליך. איך הגעת למקום הזה? אני בטוח שיהיו לך סיבות שאולי היה צערה או כל סיבה אחרת, אבל תדע לך, המעשה הזה לעולם לא יחזור בבית הזה, אנחנו לא נשתוק את זה, נבדוק את העניין ונתייחס לזה במלוא החומרה. זה ברור לך? עכשיו תיכנס לחדר ונדבר על זה מחר. איך ההצגה הייתה? אז אפשר להעביר את אותו מסר בצורה כזאת שזה ייראה כלפי חוץ כמו כעס לכל דבר ועניין, בלי להגיע למקום הזה שהכעס משתלט עליי ולוקח אותי למקומות אפלים, שאנחנו יודעים לאן מגיעים מהמקום הזה. לכן, דבר ראשון, שום כעס אינו מוצדק. דבר שני, היכן שנראה לכם שצריך לנקוט בכעס, להשתמש אך ורק בכעס הפנים, כאשר המדד הוא לא הכעס שולט עליי, אלא אני שולט על הכעס. ועל ידי זה נוכל להפחית בהרבה את הכעס בבית, אם בכלל יהיה בכלל, אם נבין את העוצמות ונראה איך אנחנו מצליחים עם כעס הפנים לשנות התנהלות ולהגיע לאותה תוצאה ברמה המעשית ולשמור על עצמנו שפויים ובריאים בנפשנו עם מערכות יחסים תקינות. איך אדם מגיע מתוך כעס? לאיזה מקומות הוא מגיע? מה שאין כן אם הוא שולט על הכעס, יודע להגיע למקומות הנכונים, יודע להתנהל נכון,
והכי חשוב, לא להרוס קשר לא עם האישה, לא עם הבעל, לא עם הילדים, לא עם אף אחד. ועל ידי זה אין ספק שחוץ מאהבת החינם שתשרור, גם בבית יהיה אהבה, אחווה, שלום ורעות והצלחה.